אז שלום לכולם, וברוכים הבאים לפרק השני בסדרה שלנו, האם באמת יש לנו את זכות הבחירה בחיים האלה. בפרק הקודם אנחנו דיברנו על מהות הבחירה, האם היא אשליה או מציאות. הפעם אנחנו הולכים לצלול למשהו שיעזור לנו להרחיב את המרחב הפנימי שלנו ולראות את החיים בזווית קצת אחרת. אז נמצאת איתנו נורית אברהם אילאו, שהיא מורה רוחנית ומייסדת בית ספר טריסקלה, ולמה שאני אגיד? אני אתן לה לדבר. בבקשה נורית, תציגי את עצמך. יפה. האמת היא שרק לאחרונה דייקנו את השם של טריסקלה. פעם זה היה בית ספר להתפתחות אישית. יש בתוך זה את ההתפתחות האישית, אבל אנחנו קראנו לזה שער ללימוד, גשר לחוכמה, מרחב להתפתחות אישית ואנושית, וזה בעצם כולל את הכל. וזה כולל את זה מה שדיברנו פעם קודמת, שיש לנו בחירה. לא תמיד אנחנו רואים, לא תמיד אנחנו מאמינים, אנחנו בדרך כלל מאמינים שלא, אבל יש לנו את הבחירה. קצת דיברנו על זה. ובעצם אני רוצה להגיד שאני עוסקת בשידור המהדורה שלי, שיפור המהדורה שלי במשך כ-30 שנה, וזה מה שאני עוזרת לאנשים לעשות, לקדם חיים שהם חיים של משמעות וחופש ואושר ושמחה, כל מה שמגיע לנו, אפילו ואולי למרות הנסיבות שהרבה פעמים אינן מקלות, כן? אז היום הפרק הוא על דרכי התבוננות. כן. אז מה זה דרכי התבוננות ואיך באמת זה בא לידי ביטוי בחיים שלנו? כן. שנים כתבתי התבוננות, בחירה ושינוי. ומה זה אומר? אני מתבוננת על עצמי, על איך אני פועלת, מה אני אומרת, מה אני חושבת, מה אני מרגישה. ואז אני בוחרת מתוך מקום שהוא לא קשור לדפוסי התנהגות ורגש. כי בעצם כל ההתנהגות שלנו היא תגובתית, והיא בעצם נשענת על דפוסי רגש והתנהגות שקשורים לעבר. עבר מאוד רחוק, עבר של המשפחה, בית ספר, לא משנה מי מאיתנו איזה מסלול עבר. הדברים שהסביבה כביכול גרמה לנו להתנהג, ככה אנחנו נשארים. והדרך הזאת של ההתבוננות, היא אומרת, רגע, זה נכון? מה, אני קורבנית? מה, אני עלובה? מה, אני עם רגשי נחיתות? צריך להעיז להתבונן ולהבין גם שאיך שלא נסתכל על זה, כל האנושות פועלת ככה. אני פגשתי לפני המון שנים פרופסור באוניברסיטה שהיה סופר דופר, כל הסטודנטים מאוד אהבו אותו, איש מאוד מאוד מיוחד. ובשיחה אישית הוא אמר לי, אני ממש לא אוהב את עצמי. אמרתי לו, איך יכול להיות? אני הייתי בהלם, איך זה יכול להיות? ופגשתי מלכת יופי שאמרה לי שהיא חשבה שהיא מכוערת. היא כבר קיבלה את הגושפנטה החוקית מטעם הוובר עושה את החוזים האלה ואת הבחירות האלה, והיא עדיין חשבה שהיא לא יפה. זאת אומרת שאנחנו כולנו בתור בני אדם או בנות אדם על הפלנטה מסתובבים עם הרבה, נקרא לזה אפילו גחמות, הסתכלות על עצמנו ממקום מאוד לא מפרגן. כן. אז איך את מסבירה את זה? איך אפשר לתאר את ההבדל בין ראייה רגילה לראייה מודעת? שאנחנו באמת מודעים למה שקורה סביבנו, לעומת מה שאנחנו מרגישים בתוכנו פנימה. כן. קודם כל אני רוצה להגיד שאין אוקוס פוקוס, וזה תהליך של שינוי אם מישהו או מישהי רוצים לעשות את התהליך הזה. אני הייתי נעלבת סדרתית, קורבנית סדרתית, עם רגישי נחיתות סדרתית, אני אוהבת את המילה סדרתית, כי זה היה on and on and on and on,
ועם האצבע המאשימה לכולם. והיו לי כמה אנקדוטות במשך הזמן שעשו לי שינוי. קודם כל, לא אהבתי את זה שאני כל שנייה במצב רוח אחר. רגע אני מאוד מאוד בדאון, רגע אני מאוד מאוד בהיי. אני סוחפת אחריי את כל הקבוצה שלי לכאן או לכאן. יש תלונות על זה שאני בדאון, כי כולם בדאון. המון דברים שאני הבנתי, רגע, משהו פה לא תקין, משהו פה לא זורם. ומהרגע שנכנסתי לעבודה של טריקסקלה, שהיא יושבת על בית ספר אחר שהייתי במשך 25 שנה שם, כל העבודה היא שונה. כן. ההתבוננות היא מתחילה בזום אאוט. אוקיי. הרי אם אני מתבוננת על עצמי ואני חושבת בשכל הרגיל שלי, שאני ככה ואני ככה, את כל הדברים השליליים שיש לי להגיד על עצמי, כן. אז איך פתאום המוח הזה ידקלם דברים אחרים? אוקיי. אז באמת איך מתחילים? יש איזה שהם כלים פרקטיים שאפשר להתאמן עליהם? קודם כל, צריך להיות רצון לעשות את הדבר. אם אין רצון, לא קורה. אבל ברגע שאני אומרת, רגע, משהו לא תקין, אני לא מאושרת בחיים, אין מי יודע מה המשמעות, אני רצה אחרי הדברים, אחרי הילדים, אחרי הבעל, אחרי המשפחה. תנו לנשום, תנו לנשום, אני לא נושמת. ויש הרבה תסריטים לכולנו, אז קודם כל צריך רצון. ותעוזה, אומץ להסתכל על עצמי ולהגיד, וואלה, זה נכון שאני לא מושלמת. הנשמה שלי מושלמת, אבל ההתנהלות שלי היא לא מושלמת. ולכן פה שווה בדיקה. והשווה בדיקה הזאת זה מתחיל להתבוננות. אני תמיד ממליצה לעשות זום אאוט. אחד מהכלים שהם מאוד מאוד חזקים זה כתיבת דפי בוקר. כשמישהו יושב, אני קמה, שוטפת פנים, צחצחת שיניים, אם מתחשק לי. הדבר הראשון שאני עושה אחרי הסידורים הפנימיים כדי שאני ארגיש נוח, אני יושבת בפינה כלשהי עם 3 עמודי פוליו, ואני פשוט כותבת כל מה שרץ לי בראש. מה למשל? לא טוב לי, קמתי על צד שמאל, איזה יום עלוב הולך להיות לי, וואו, אני צריכה לפגוש את רינה, והיא כזאת, והיא מנפחת לי את הראש, ואני לא יודעת מה לעשות עם זה, אני חייבת להיפטר מהדבר הזה. בכלל, כל התחושה שלי היא לא טובה. אבל יש משהו אחד נהדר, אנחנו כנראה נלך לים, כמה אני אוהבת הים, הכל, וואו. ספונטני, וואו. טוב, לא טוב, ובלי שיפוטיות. הקטע שהכתיבה הזאת היא ללא שיפוטיות, ואנחנו גם לא אמורים לקרוא את זה אחר כך. מצידי, או באותו רגע לקרוא את זה, חסל הסדר, ואז מי שמתנסה בזה, רצף של שבוע אני מאמינה, נניח קצת יותר, אבל אני מאמינה שבוע, בסוף הטקס הזה נקרא לו, יש איזשהו שקט. ובשקט הזה יש תשובות לדברים. כמו התנקות, אנחנו לגמרי מנקים התנקות. כרגע. הנה, עכשיו אנחנו בעונת התשליך. זה סיבה מצוינת לעשות... זה מאוד מאוד, הנושא הזה של התשליך, יש בו משהו מאוד מאוד מיוחד, כי זה בדיוק הקטע הזה, להתנקות מדברים שהם לא בהלימה לטוב הזה שבאנו איתו לעולם. כן, מוזר, זה אנשים כל הזמן מתמקדים בדברים השליליים, מה אין לי, מה לא היה לי, איך יכולתי להשיג יותר, במקום להגיד תודה על מה שיש ולהתמקד באמת ולהתבונן מה כבר יש לי ועל מה אני יכול להגיד תודה כבר עכשיו. כן. ואז יגיע עוד. אז איך ההתבוננות יכולה לעזור לנו להרגיש יותר שיש לנו בחירה? כן, אני רק רוצה להגיד שבאמת זה לא פשוט לעשות את הסוויץ' הזה. לגמרי. חלק מהלימוד שאני מלמדת זה גם על חוקי הטבע. אנחנו, כמו כל בעל חיים אחר, אנחנו מושפעים מחוקי הטבע. כשאני מסתכלת על חוקי הטבע, כמו תמיד בחורף, הנה אנחנו לקראת החורף, תמיד יש לקוחות שלי שאומרים, וואו, אני ממש נכנסתי לדיכאון,
אני אומרת, רגע, תסתכל שנייה מסביב. וואו. העץ השיל את עליו, הכל נראה כאילו הוא מת, אבל הוא לא מת, הוא מחכה לתקופה הבאה, לשמש שתצא, לחמימות, לאביב, שהכל יפרח מחדש. ככה אנחנו, גם אנחנו רוצים את ההתכנסות הזאת. קר וחורף וגשם. למי בא לצאת החוצה? הנה, אנחנו בחרנו להיות ברי דווקא מזל עכשיו. ברי מזל אנחנו, שיש לנו בית, קורת גג. בטח. יש כאלה שאין להם. נכון. אז סליחה, מה? והנה הבחירה שלנו לשבת בחוץ, נכון. מזג האוויר נעים, לראות את הטבע, להריח ולהרגיש את הטבע, וגם לשמוע את הרעשים מסביב נכון. של הטבע. חלק מהחיים. זה חלק מהחיים. כן, הטרקטור שעובד פה, אני לא יודעת מה הוא עושה בדיוק. לגמרי. מכין סוכות אולי. לגמרי. שוב, אמרתי על חוקי הטבע, שבאמת להתחבר למקום של טבע. איזה עץ שאני אוהבת לראות, איזה פרח בגינה, אם יש לי גינה, או בפארק בשכונה, או לנסוע לים ולשבת שם. הים הוא מאוד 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 מנקה. רק לשבת ולבעוד בים. אני למשל, שנים, הייתי יכולה לשבת בטיולים. הייתי יכולה לשבת ליד איזה זרזיף קטן של מים, באמת משהו קטן, שכולם היו רק עוברים עליו, ואני יושבת, והחבר'ה היו צריכים להרים אותי ולהקים אותי, אנחנו ממשיכים ללכת. המים מאוד מנקים, הטפטופים האלה. אז בים בכלל יש את הרוח, ויש את הגלים, יש את היבשה הזאת שכל הזמן מנגנת לנו במטרי הלב גם. פשוט לשבת שם ולתת ולהיות. וזה, אני אומרת פשוט, וזה לא פשוט, כן. אבל אני גם אומרת שאנחנו עושים בהתחלה דברים באופן מלאכותי, מחליטים, היום אנחנו עושים כך וכך, האפקט של זה אולי לא יורגש בפעם הראשונה, בפעם השנייה, אבל ככל שנעשה את זה, וככל שנתמקד בזה שאני לא רוצה להיות שבויה של הגחמות שמורידות אותי, שנותנו לי להרגיש רע, שמשוות אותי עם אחרים, שהם יותר טובים ולהם יש ולי אין, ואז בעצם אני מרגישה את הריקנות מבפנים. אם אני משווה את זה לעולם ה-NLP, שאני מתעסקת איתו, כן. זה מאוד מקביל לזה שאנחנו משנים את דפוסי החשיבה. כן. במקום לחשוב איך שחשבנו כל הזמן עד עכשיו, לשנות את דפוסי החשיבה כדי ליצור מציאות אחרת נכון. בחיים שלנו. נכון. איזה טיפים את יכולה לתת כרגע, ממש פרקטיים, מעשיים, שגם המאזינים שלנו יוכלו ביום יום לעשות את הטיפים האלה ולהתחיל להרגיש יותר טוב עם עצמם. להתחיל להרגיש שכן יש להם את זכות הבחירה והם יכולים להחליט לשנות. כן. אז אמרתי מקודם את דפי הבוקר. כתיבת דפי בוקר. יש הליכה מאוד מאוד איטית, זה בא מהבודהיזם, ממש צעד אחר צעד, כשזה בהלימה עם הנשימות שלנו, ובאיזשהו שלב, כשאנחנו הולכים את ההליכה הזאת, אין אנחנו. אני הופכת לצעדים, לגוף שהולך, לנשימה שנושמת את עצמה, לקרקע שאני נוגעת בה, וכל המחשבות מתעופפות. אין, זה חוויה מדהימה. אני זוכרת שהייתי באיזה סמינר לפני המון המון שנים, פעם ראשונה שהתנסיתי בהליכה הזאת. מאז אני עושה את זה גם בבית, אם לא בא לי לצאת החוצה או בסביבה שלי. אני פשוט עושה את ההליכה האיטית הזאת בהקשבה לנשימות. הנשימה מאוד מאוד משמעותית. ואני זוכרת כשהמורה נתן לנו, אתם עוד מעט הולכים 20 דקות, הליכה מאוד איטית, מסביב לדשא במתחם הזה שהיינו בו, ואני זוכרת שחשבתי, 20 דקות? איך אני אחזיק מעמד? זה נראה לי המון, המון. אבל כשהוא צלצל הגונג ואמרו להפסיק, אני רק רציתי להמשיך. בכלל לא הייתי שם, לא הבנתי שאמרו לנו להפסיק. בא מישהו מהחברים ושם לי יד, כאילו שאני לא אקפוץ, ואמר, סיימנו. אני הייתי בספרות אחרות, בשלווה אתואית. אז כן, זה עוד דרך אחת. ויש הרבה מאוד מאוד דרכים, גם כמו שפעם קודמת ציינתי, מישהו לא הקשיב, לעשות דברים בצורה הפוכה.
כן. אם אני מצחצחת שיניים נכון. ביד ימין, לעשות את זה ביד שמאל. זה לא, זה מזמן לנו דברים אחרים. כן. פתאום אני שמה לב איך אני עושה את זה באוטומט, ואיך פתאום כן. כל השיניים מקבלות את תשומת לב, ואיך אני חיים. ויש איזה שקט, זה מסתדר גם עם הנשימה. כן. ותמיד, תמיד, תמיד אני אומרת לחזור לנשימה. אין דרך אחרת, אנחנו נושמים. וכשאני עוצרת נשימה... לחזור לנשימה, אני מיד ככה, נשימה מודעת. כן. ואז אני נושמת נשימה מודעת. זה כן, נכון. אוטומטי נכנס לנו לתודעה. נכון, תשימו לב כמה מאיתנו עוצרים את הנשימה. כן. במיוחד אם קורה לנו משהו. בדיוק כשאנחנו צריכים להיעזר בנשימה, להיעזר בחמצן, שייתן לנו את כל הכימיקלים והמינרלים שהגוף שלנו צריך, עוצרים את הנשימה. זה טבעי, אבל אפשר לסגל דרך אחרת. ואנחנו פה מסגלים דרך אחרת. אז המקום הזה של להסתכל, להתבונן, להחליט אחרת, זה... למשל, את יכולה להתבונן ולהגיד, טוב, אני לא אוהבת חצילים. באמת? לא ביג דיל. אל תאכלי חצילים. לא חובה לשנות את זה, למרות ששם גם יכול להיות שהחצילים הכריחו אותי לאכול כשהייתי קטנה ולא אהבתי, והמון המון דברים יכולים להיות שם, אבל זה לא הכרחי שאני אעשה את השינוי הזה דווקא של החצילים. אבל יש דברים שהם כן מהותיים, הדברים שהם לא מאפשרים לי להיות שמחה, לא מאפשרים לי להודות על מה שיש לי. לא מאפשרים לי להודות על הנשימה שאני עדיין נושמת. יש משהו ביהדות שאומר שאני מברך על הנשימה שחזרה, על נשמתי שחזרה לגופי, מודה אני. אז המודה אני הוא לא סתם דקלום. באמת, יש את המקום הזה שהלילה הוא כמו מוות. אני ישנה, אני איננה. אין בכלל שום דבר שמפריע לי. וזה מביא אותי לעוד טכניקה של מה אני עושה לפני השינה. אני יכולה להתקלח. במקלחת אני אומרת לעצמי, אני משילה מעליי את כל הנגטיביות שהייתה היום. אני הולכת למיטה, אני נושמת, אני מאפשרת לגוף לזרום ולהיות בנינוחות, וככה להתעורר בבוקר. זהו. בעצם מה שקורה בדברים האלה, אנחנו מתחילים לפקד על המוח שלנו, מה אתה עושה? הוא לא יעשה יותר את האופן האוטומטי הזה שהוא יודע שמישהו פגע בי, אז צריך לשלוח חץ. הוא יודע מה לעשות. אבל לא, אנחנו עושים אינדוס מחדש של המוח. וזה צריך שינון, וזה צריך התבוננות, והשינון בא כשאני מחליטה מה אני בעצם אמורה לשנן. כולל מנטרות למיניהם. כן. אני אוהבת את החיים, אני שנים. גם שלא הרגשתי כך, ואין לי מושג מאיפה קיבלתי את זה, הייתי מסתובבת והייתי אומרת לעצמי, אני אוהבת את החיים, והחיים אוהבים אותי. אני אוהבת את החיים, והחיים אוהבים אותי. ולאט לאט, הפלא ופלא, התחלתי להרגיש ככה. וואלה, החיים אוהבים אותי. ברור. וואו, אני אוהבת אותם. ואז אני זוכרת שבתוך הבית ספר שהייתי, סיפרתי לחברה טובה, שזה משהו שאני אומרת הרבה מאוד שנים. היא אמרה, וואו, אני אפילו לא מצליחה לחשוב על דבר כזה. וואו. כן. מדהים. אנחנו כולנו מתחילים איפשהו את הדרך. היום, אחרי הרבה שנים של עבודה, היא כמובן במקום אחר. אבל הרצון להתבונן בדברים ולהיות בראייה מודעת, שזה אומר, יש את הראייה הרגילה הזאת, הנה כיסא, הנה שולחן, הנה דפים, הנה. והראייה שהיא מרגישה ורואה את התחושות, את המקור של דברים שמגיעים, את הזנבות האלה של חצאי מחשבה שלקחו אותי, פתאום אני מרגישה לא טוב. פתאום יש לי איזה